משתמט אני הייתי ולא התביישתי כלל וכלל עד כי לב כבשתי ועידוד רכשתי וריקוד בנהלל עד כי לב כבשתי ועידוד רכשתי וריקוד בנהלל הייתי במקום זאת אומרת בין העיקר מזמן ובצבא העבודה שופעת, הבתים מתייגעת, ואנוכי בא לעזרה. העבודה שופעת, הבתים מתייגעת, ואנוכי בא לעזרה. היא הייתה יופי של ילדה, שערותיה שערה בים דגן סוער. היא הייתה מתוך ספר מספר סוף סוף אני בחור והתלקחתי כפרימוס מגברו את חיטה גרסתי את ידה תפסתי אך היא אמרה שזה אסור את חיטה גרסתי את ידה תפסתי אך היא אמרה שזה אסור היא אמרה אגב ריקוד היא נותנת יד בלבד לבחורי הגדוד היא אמרה בשביל האידאל זה בחור ממין זכר מסוכן כלומר חייל היא אמרה הרבה דברים מאוד וגרמה לי למוסר קליות אך עם פול הלב יצאנו לטייל שנינו יחד בשדות אך עם פול הלב יצאנו לטייל שנינו יחד בשדות המשתמט אני הייתי ולא התביישתי כלל וכלל עד כי לב כבשתי ועידוד רכשתי בריקוד בנהלל עד כי לב כבשתי ועידוד רכשתי בריקוד בנהלל Ah, ah, ah.